بشير عراقي של סוף טקס החינה, זה טלעה מן בית אבוע. אני מאחל לכל מי שלא התחתן ורוצה לחתן, אינשאללה הסנה, כולו אמן. דניות קצת מחיאות כפיים, תפוס את הקהל הגדול הזה למעלה ולמטה. רני, בוא לפה יא קלבי, בוא. הגבר הזה, אתם לא תאמינו, זה לא דבר שמובן מאליו. צעיר שר בערבית, בעיראקית, אותנטית, על בוריה. איפה יש עם כזה ששומר את התרבות שלו כפי שהעדה הבבלית? מגיע לאדון הזה, האומן הגדול הזה, מחיאות כפיים סוערות. יש לו מועדון מפואר, מגיעים לשם אנשים ברמה גבוהה, הוא מביא לשם אומנים ברמה גבוהה.
בבית הצנחן ברמת גן. אני אוהב אותו באופן אישי. רני, מגיע לך המון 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 תודה.